כשאנחנו רוצים להבין דבר לאשורו, אז הדוגמה הכי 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 נחשפת כדי להבין את המציאות הזאת זה כסף. הכסף יענה את הכל. כשאתה מדבר על כסף כולם מבינים. כולם פותחים את האוזניים, עשרה עשרה. איך תדע, הוא לא נותן פה איזה פטנט, איזה סגולה להיות עשיר. אז אני נותן לכם עכשיו סגולה להיות עשיר, רבותיי. סגולה לפני שמגיעים לסגולה. סגולה גדולה. אז מי שרוצה באמת להיות עשיר גדול, אתם יודעים מה צריך האדם כדי לפני שיהיה עשיר? קודם כל שיוכל להחזיק מעמד בעולם הזה בצורה מסודרת, שלא יצטרך לבוא לידי מתנות בשר ודם ולא לידי הלוואתם. מה צריך לעשות? כלל ראשון, ברזל, שצריך להיות לאדם, רבותיי, זה לא להיות בזבזן. זה לא לזלזל בשום פרוטה. אין דבר כזה, רבותיי. תראו לכם, אם אדם ידע לשמור על מתנת האלוקים, ותדעו לכם שזה גם סגולה, שאדם מראה לקדוש ברוך הוא שהוא שומר על הכסף שהוא נתן לו, מעריך אותו, אז השם נותן לו. הקדוש ברוך הוא רואה שהמתנה שהשם נתן לו מזלזל בה, לא נותן לו. זה רש"י מפורש כותב את זה. מה, אני נותן לך כסף, אתה זורק אותו לפח? הולך, קונה, מזלזל, קונה, אתה משתגע. אנשים מזלזלים. הלו, כלל ראשון, אתה רוצה להרוויח? תדע לשמור על המתנה שיש לך. מה יש לך? חישוב פרנסה, חישוב פרנסה, חישוב הוצאה, חצי פרנסה. חישוב של ההוצאות, כבר חצי פרנסה יש לך רווח ביד. לכן לא להיות בזבזנים ולא להיות פזרנים כאלה בלי מחשבון. הלו, דין פרוטה כדין מאה, אין הבדל. דעו לך, מי שיזלזל היום בשקל, מחר הוא זלזל בשתיים, בעשר, במאה ובאלף וגם לא יודע כמה. הוא לא יודע להעריך. ואני אומר לכם, יש אנשים שהיה להם בחיים שלהם מלא כסף, אבל יש להם חורים באצבעות. הם לא מחושבים בכלום. הם פשוט בזבזנים ברמה מטורפת. והם קונים עוד גם ממה שאין להם. לא רק את מה שיש להם הם אוכלים, הוא אכל כבר את מה שיש לו חודש הבא ועוד חודשיים. ככה לא עובדים. ככה, רבותיי, זה לא כלכלי, זה לא ענייני, זה משהו שנועד לרסק אותך. צריכים לדעת, רבותיי, כל שקל לדעת להעריך אותו. וזה העשיר הגדול. שקל, כל שקל מחושב אצלו. אין דבר כזה לזרוק כסף. מה זה לזרוק כסף? כסף זה משהו שהוא, יש לו חשיבות, ערך שהשם נתן לך אותו. צדיקים, חביב עליהם ממונם יותר מגופם. כסף? זה צדיקים? כן, למה? חז"ל אומרים למה? מכיוון שאינם פושטים ידם בגזל. אולי תגידו לי מה הקשר. אתה יודע, בגלל שדתי לא גונב, ברדיו אמרו שדתיים גנבים. טוב, לא משנה, עזוב אותם. עזוב אותם, לא פושטים ידיהם בגזל, אז חביב עליהם ממונם יותר מגופם. שאיפה ראינו את זה? יעקב אבינו. מה כתוב שם? שיעקב אבינו יצא בלילה, תפס אותו שרודה של עשיו. למה עבר את הנער? להציל פחים קטנים. צדיקים חביב עליהם ממונם יותר מגופם. מה? שאינם פושטים ידם בגזל. מה הקשר? מי שפושט ידו בגזל, מה אכפת לו לאבד את ממונו? לא משנה, נביא עוד קצת. הוא ילך לגנוב. פה זה שפע שהשם נתן לי, זה שלי. לא נוגע במשהו של מישהו אחר. חביב עליי, זה מתנת השם. אני יודע שאת המתנה שהשם נותן, אני צריך לשמור. אתם יודעים, מישהו שנתן לך מתנה, הוא מאוד מאוד מסתכל עליך, על המתנה שהוא נתן לך, אם אתה שומר עליה או לא. אם אתה מעריך את מה שהוא נתן לך. אם אתה מעריך אותו, אתה מעריך את המתנה. אם אתה מזלזל במתנה, אתה זלזלת בו. כזה הוא נתן לנו מתנה את התורה. כי לקח טוב נתתי לכם תורתי אל תעזובו. מתנה טובה שלי בבית גנזי. זה השבת, נתתי לך מתנה, אתה שומר עליה? אתה לא שומר על המתנה, אתה מזלזל בנותן המתנה. גם כסף, רבותיי, ידעו לכם, כסף זה שפע עליון, זה לא בדיחה. זה שפע עליון, כתוב בספרים הקדושים, מובא, בפרט ספרי חסידות, שבשביל זה תראו שהעשירים, עשיר אנשים אוהבים אותו. למה אוהבים אותו? אתה יודע שאין לך סיכוי לקבל ממנו כלום. או קמצן אבו קמונה מדאורייתא מדרבנן. אבל בכל זאת אנשים נמשכים אליו. למה? אתם יודעים למה? בגלל שיש אצלו הרבה שפע. יש אצלו הרבה שפע, לא יעזור. האנשים נמשכים ונדבקים אליו כי אצלו יש הרבה שפע. צריכים לדעת, רבותיי, אדם שמעריך מתנה, מקבל. מזלזל במתנה, יותר לא נותנים לו. לכן, אדם צריך לשמור על מה שקיבל. אל תזלזל במתנת השם. יעקב אבינו מסר נפש כדי להציל פחים קטנים. מה זה פחים קטנים? נו, ברצינות. מה אתה? אתה זו? לא, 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 לא.
חביב עליהם ממונם יותר מגופם. רבותיי, אני מדבר פה על כסף. אני מדבר פה על העולם הזה. אני מדבר פה עכשיו, רבותיי, איך לחיות נכון. שכשאדם חי נכון בעולם הזה, זה מוביל אותו גם לחיים נכונים ותקינים בעולם הבא. אדם לא יכול לעבוד את השם שהוא תרוד בפרנסה ומבולבל, וחייב להו וחייב להו ולא יודע איך לשלם פה. לא יכול לעבוד ככה. אדם צריך להיות מסודר, לדעת. כל דבר בדיוק, אני מסוגל לקנות את זה, לא מסוגל, עד כמה אני צריך את זה, עד כמה לא צריך. וודאי שאשתו אמורה להיות עזר ולא כנגדו. כן, יש עזר ויש כנגדו. זכה עזר, לא זכה נגדו. היא צריכה להבין. לא, אני רוצה. לפעמים אישה זה כמו ילד קטן. אין, אבל אני רוצה. מה את רוצה שאני אעשה? גנוב. מה זה הקטע הזה? אני לא אומר, לפעמים יש מצבים שהוא ילך לרב, והרב יסביר לו איך לעשות ומה לעשות. לא נלחמים. אבל עוד הפעם צריך להבין שכסף זה מתנת השם, ולא מזלזלים בו, ולא זורקים אותו. אנשים שמאמרים, דעו לכם, פוגעים לעצמם בפרנסה. אתה זורק, מלבד האיסור החמור של אימור. אימורים זה גזל. תדעו לכם, כל מי שמשחק באימורים יקרא גזלן. כל מי שמשחק בקובייה פסול לעדות, כי הוא נקרא גזלן. אנשים לא יודעים את זה. משחקים עכשיו פוקר, פוקר, הפקרות, מה זה פוקר? מופקר, מה אתה משחק? על הכסף שלו? אתם יודעים כמה אנשים הפסידו את הכסף שלהם? הרימות של כסף מפסידים. הימורים זה אחד ההתמכרויות הגדולות שקשה יותר להוציא בן אדם מהם יותר אפילו מסמים. לא יכולים לצאת מזה, תורף. וזה גזל, למה זה גזל? אסמכת לא קניה. למה, מה זה אסמכת? אני באתי על דעת להרוויח. אני שואל אותך שאלה, אם אותו אחד שבא לשחק איתך היה יודע מראש שהוא מפסיד, הוא משחק או לא? ודאי שלא. למה הוא נותן לך את הכסף? אין לו ברירה. אבל זה גזל, הוא לא נותן את זה מהלב שלו, זה גניבה. צריכים לדעת, רבותיי, חוץ מזה שאתה פושע, שזלזלת בממון שהשם נתן לך, אתה גם גנב. אם הרווחת, אתה גזלן, ואם לא, אתה שותף לעבירה שהכשלת את החבר שלך בגזל. מה המשחק הזה? משחקים על כסף? כסף זה דבר שנועד למשחק, זה החיים של הילדים שלך תלויים בו, החיים של אשתך, הבית שלך. אתם יודעים כמה ביתים התפרקו בגלל הימורים, יש לכם מושג? ריסוקים, אנשים שהיה להם ים של כסף הפסידו. מור אבי שיהיה בריא סיפר לי בפרס, היה בן אדם אחד מיליונר. מיליונר, הוא אומר, פיום אחד בא שיחק, והיה לו הרבה כבוד ודאווין, שיחק והפסיד, שיחק והפסיד. הוא אומר, שיחק על סכומי עתק. אומר, בסוף שיחק על הבית שלו והפסיד, אומר, בסוף שיחק על אשתו המטומטם. הפסיד גם את אשתו, גוי, לא משנה, גוי, מטומטם. אומר, הלך ערום כיום יוולדו. הכל הפסיד, מטומטמים, אנשים אליהם כגבולות, כאילו, לאן? רבותיי, אין לזה גבולות. אין לזה גבולות, תדעו מה זה? במשחק אחרון. אחרון, אחרון. אני חייב, הוא כל פעם בטוח, הפעם אני ארוויח. הפעם אתה תפסיד יותר, והפעם אתה תפסיד עוד פעם. בפרט אלה שהולכים לכל מיני, אני יודע מה, איך זה נקרא, המקומות האלה של ההימורים. קזינו, קזינו, קזינו. מה זה קזינו? אל תדאג, יקזזו לך את האוזניים. קזינו. הם הולכים שם, ושם זה אלופי עולם איך לעבוד עליך. הם מראים לך כביכול אתה מרוויח, ואחרי זה פתאום אתה תקבל פצצות, ואתה לא תדע איפה זה בא לך, ותפסיד את הכל, ואל תדאג. ואמרו לי, מישהו, אני לא הייתי בחיים במקומות האלה, ובעזרת השם גם לא יהיה. אין להם סיכוי, אם היו חיים עליי, אם היו מתים מזמן מרעב, אז חבל להם על הזמן. אז מה שאני אומר לכם זה שיש כאלה, אומרים לי, סיפרו לי, אתה בא לשם על הקזינו, באים אליך עם סיגר שאחד שווה $100, ומביאים לך שתייה, הכי קרה, הכל, רק תהיה פה. למה, מה, פריירים, ראיתם מישהו מחלק משהו בקזינו? אל תדאג אחשי, אתה תשלם על זה, ואתה תקנה, אנחנו נקנה ממך עוד בית, אל תדאג. תאכל, תשתה, רק תשאר פה. זה הפיתיון שיש בתוך החכה. כדי לתפוס את הדג, אתה חייב לשים משהו. אם תהיה מעבול, תזרוק חכה, בלי כלום, תחכה לדגים, לא יצא כלום. שמים, קנית קצת פיתיון, שילמת כמה לירות, אבל בסוף אתה תביא דגים, בעזרת השם, דגים של יוסף בוקיר שבת. כל דג, דג. מי שטיפש, נופל. מי ששומע לכל התורה, ומבין שזה איסור. מכמה וכמה פנים מבין שהמקום הזה לא לי ואפילו לא בין חברים. אין דבר כזה, הרב, אנחנו מוכנים אחד לשני, שחקים על כסף, אתה יודע, זה בידידות. אין דבר כזה. כמו שבידידות אתם לא תוכלי חזיר ביחד, אל תספר לי סיפורים שמשחקים על כסף מידידות. זה שטויות והבלים. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, יסודות של תורה זה לא ניתן למכירה.
אנחנו לא בנט. הבנתם? בנט יכול למכור עקרונות. אצלנו לא מוכרים עקרונות. בנט ימכור גם את אמא שלו. אנחנו לא מוכרים כלום. אצלנו יש עקרונות ברורים, הלכה היא הלכה ברורה. מה כתוב שחור על גבי לבן? זה מה אני מקיים. אכפת לי עכשיו סיפורים, תשמע, חד פעמי. חד פעמי מותר לגנוב, חד פעמי מותר לרצוח, חד פעמי מותר לאכול חזיר, חד פעמי מותר לאכול חמץ בפסח. מה זה הסיפורים הללו של חד פעמי? רבותיי, אין משחקים. בדברים האלה אין שטויות. לא, אני חייב להתפרק. בוא אני אפרק אותך פה בחוץ החתיקות, נשים אותך בארגז. תגיד, אתה משוגע? מה זה בלבולי מוח? צריך להתפרק. נו, הפירוק מתיר לי את העולם. מה זה השטויות הללו? מה זה? רבותיי, זה לא עובד ככה. אני מדבר מציאות, אמת. אם אתה איש אמיתי, תקבל את מה שאמרתי לך. פה אין משחקים. אסור? זה אסור. נגמר. פה זה הצעה. פה מבחינתי נגמר העולם. יש פה קו ואני לא עובר אותו. אבל למה דיברתי על מה שדיברתי? טוב, לך תדע, אולי בתוך, לא אולי, אני בטוח שבתוך הדברים שדיברתי, אפילו שלא רציתי לדבר עליהם והגעתי אליהם, אז כנראה שיש כאן בוודאי אנשים שצריכים גם לשמוע את זה. אבל רבותיי, כשאני מדבר עכשיו על נכסים רוחניים, שאדם באמת, ורבותיי, אני אומר לכם, זה פשוט מזעזע. אתם יודעים מה מזעזע? שאנחנו לוקחים את העולם הבא כמובן מאליו, כאילו הוא כבר בכיס שלנו מזמן. יש כאלה שהעולם הבא בשלהם כבר מזמן מוכן, והם עובדים עכשיו כבר על עודפי ייצוא. אתם מבינים? זה העולם הבא שלהם מזמן, עכשיו זה עודפי ייצוא. ואנחנו בבעיה עם השטות הזאת. רבותיי, אדם כדי לתרוקנות העולם הבא צריך לתרוח ולתרוח. היום לעשותם. היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. רבותיי, השכר הוא בעולם הבא. ואדם צריך לדעת שהנכסים הרוחניים שלו זה הנכסים האמיתיים שלו. רבותיי, כל מה שיש בעולם הזה זה הבל ורעות רוח. זה היום כאן ומחר שם. היום יש לך ומחר ברגע אחד אין לך כלום. האדם נפטר עם ידיים פתוחות, לא ילקח איתו שום דבר. כלום, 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 כולל כלום, כלום. ואנחנו חייבים להפנים את זה, אחים. חייבים להפנים, ואני אומר לכם, התאווה של האדם לגדול בעולם הזה במעמד, בכסף, במה לא, היא גדולה ועצומה. ותדעו לכם שהתאווה הזאת היא שקרית. למה היא שקרית? למה אני אומר שהיא שקרית? אם אני הייתי אומר, חלתי לזרוק על העגבניות, אבל זה לא אני. מה אני אעשה? אני לא כזה חכם. זה חזל. הרמח"ל כותב את זה. בהתחלה, בספר מסילת ישרים, בהתחלה הוא כותב. אומר הרמח"ל, תדע לך, וגם על הפסוק, וגם הנפש לא תמלא. מה זה גם הנפש לא תמלא? הנפש זה הנשמה של האדם. מאיפה בא לאדם תאווה לכסף? מאיפה? מאיפה זה הגיע? מה, באמת האדם רוצה כסף? אלא מאי? וגם הנפש לא תמלא. הנשמה של האדם, כשהגיע לעולם הזה, תראו, בן אדם גם, יש לו מנה רוצה 200, 400, את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק, כולכם יודעים. אני לא מאמין שביל גייטס עכשיו יושב רגל לרגל ואומר, וואלה, נמאס לי, אין לי כבר כוח לכסף. לא, ממש לא. אלא מאי? יש לו מנה רוצה 200, וביל גייטס זה אולי אחד העניים הגדולים בעולם, כי אם יש לו עכשיו לא יודע כמה מיליארדים, אז חסר לו בדיוק אותם כמות מיליארדים. ואם יהיה לו פי שתיים, אז גם יהיה לו עוד פעם חסר יותר אותו דבר, וזה הולך ולא נגמר לעולם. אז מאיפה זה בא באמת התאווה הזאת? תדעו לכם, וגם הנפש לא תמלא. מאיפה קיבלנו נשמה? מן העליונים. נשמה מן העליונים היא עם גבול ובלי גבול? בלי גבול. מרב מסכת ברכות עושה מקבילות בין הנשמה לבין הבורא יתברך. מה הקדוש ברוך הוא צופה מסוף העולם והצופו, הנשמה צופה מסוף העולם והצופו, הקדוש ברוך הוא אין לו מיטה לעולם וחי לעולם, אבל הנשמה חיה לעולם. וכן על זה הדרך, הגמרא משווה בין האדם לבין הבורא. תדעו לכם רבותיי שהנשמה היא נצחית, והנאות הנצחיות הן אינסופיות. הנאות של עולם הזה הן בדיחה, בדיחה כי הן הנאות רגעיות. נהנית? להתראות. רבנו הארי אומר ש... כל הנאות של העולם הזה הם כמו נר בפני השמש. תדליק נר, שים אותו מול השמש. תגיד, מה יותר חזק? זה אפילו לא בדיחה, נכון? שרגא בתיהרא, מה יהיה אני? נר בצהריים, מה מועיד? שואלת הגמרא. אפשר לאחוז מה זה שמש? מי שיכול להכיל במוח שלו את האנרגיה ואת העוצמה שיש בשמש להאיר? רבותיי, איזה אור! וואו, כך להעיר בכל פינה ובכל חור, באיזה עוצמה. אומר רבנו הארי, כל ההנאות של העולם הזה, קח אותן. כמה זמן אדם נהנה בחיים שלו? מה אתם אומרים? כמה? בואו נרכז את ההנאה של כל החיים. כמה שעות
אם נקבץ אותם, נעשה מזה גונדי אחד של פרסים, כזה גונדי, ונקח את כל הענות, נשים אותם בקציצה אחת, בגונדי אחד, נשים בפנים. כמה זמן? שעה, 12, נראה לי שאתה מחמיר גדול. 12 שעות זה המון, הלוואי. אתה יודע מה, בוא נגיד שאתה צודק, אתה יודע מה נעשה, אפילו נתן לך מערוף 24 שעות. וואלה, זה נראה לי אחד שבאמת נהנה הרבה. אומר רבנו ארי, תראה, מכל החיים, 70 שנה, קיבצת, 24 שעות, וזה נראה, זה עוד אחד, וואו. אומר רבנו ארי, עכשיו, כך, את כל האנשים שהיו בעולם, מתחילת העולם ועד סופו, קבץ את כולם, ביחד, כל מה שנהנו כולם להנאה אחת. כמה ייתן לך? אם תגיד לכל אחד יש 24 שעות והיה מיליונים של אנשים, אז זה ענק. אמר רבנו ארי, כל זה ליד הנאה רוחנית כמו נר בפני האבוקה, כמו נר בפני השמש. זאת אומרת שאם אדם היה מקבל עכשיו הבזק של הנאה רוחנית במילוי הזה, הוא במקום מתפוצץ, הוא נאבד במציאות שלו, כי אתה לא יכול להכיל דבר כזה. כמו שאדם לא יכול לסבור את מכה אחת הרבה צער, גם לקבל מכה אחת בום של, של, של הנאה הוא לא יכול. הוא מאבד את זה. הוא יכול למות. הוא לא מכיל את זה. מה? אז הנשמה היא רגילה להנאות אינסופיות. עכשיו שהיא באה לעולם הזה, וגם הנפש לא תמלא, משל לעירוני, לבין, לעירוני שנסע בת מלך. מה זה עירוני? בן כפר, כפרי, עם מי התחתן למחבול? עם הבת של המלך. עכשיו אני שואל אתכם שאלה רבותיי. בת מלך, מה רגילה לאכול? מעדני עולם. מה זה? זה בת של מלך, היא עושה גלינג, אין דבר כזה אומרים לה, תשמי, זה יקר, אין במלאי, בן של מלך, במקום מגיע. מה שאת רוצה יש. והוא התחתן איתה. עכשיו, אין לו מושג מה זה בת מלך, הוא יודע מה זה בת מלך, הוא יודע מה זה בת למך, הוא לא יודע מה זה בת מלך. הוא חי בכפר, אוכל חול, הוא אוכל. הוא שם לך את תפוחי אדמה בחול, הוא שומע את של החול, הוא אומר, זה חבל על הזמן. היא תיגע לה גרגיר חול אחד בפה שלה, והיא תתעלף. הרכה בך והענוגה בעוד אשר לא נסתה כף רגלה הסגע לארץ. היא יכולה לגעת בדברים הללו. והוא בא אליה ביום אחרי החתונה, הוא אמר לה, אשתי, וואו, היום יש לי בשבילך מרק עדשים עם בצל. מסתכלת עליו, אומרת, ריבונו של עולם, זה רק אצלנו שמישהו מת, אולי מישהו אכל את זה. מה אתה משוגע? והוא מתלהב, כאילו מה הוא הביא? אדם טומטם, מה אתה מביא לי? הנפש, הנשמה של האדם, לא מכילה את ההנאות של העולם הזה. הנשמה שונאת את הגוף, והגוף שונא את הנשמה. דעו לכם, כל דבר ששייך לעולם הזה, הנשמה שונא אותו. כל דבר ששייך לעולם הבא, תורה, מצוות, גוף שונא אותו. יש מלחמה, מאבק איתנים, הם לאה חרבה. הם לאה חרבה, לא נתמלאה צור אלא מחורבנה של ירושלים, לא נתמלאה של ירושלים אלא מחורבנה של צור. ולאום מלאום יאמץ ורב יעבוד צעיר, מלחמת עולם, בין הגוף לבין הנשמה. מי ינצח? רבותיי, הגוף מרגיש שהצימאון שיש, כנראה זה לכסף, כנראה זה לאוכל. אז יש לו מנה, הוא רוצה 200. באמת הצימאון הזה דמי פבא? בכלל לא משם, זה אתם יכולים למצוא אצל הבחורים הצעירים שהולכים לחפש בעולם את עצמם. מה הוא מחפש? הוא מרגיש חסר, הוא מרגיש ריקנות, והוא מחפש את זה בהודו, מהודו ועד כוש 7 ו-20 ומאה מדינה. הוא מסתובב בעולם. הוא מחפש את הבודה, לזקק לו את הקרחת, הולך שם, רואה את הזה, נהיה במזער השתקנים, הולך לשם, הולך בבית משוגעים, אנשים יוצאים לכל העולם, בסוף בא לפה, תראות אותו עם פאות וזקן. מה זה? זה התחנה האחרונה. הגיע למציאות. מה קרה? הוא פתאום מרגיש את המילוי האמיתי. רבותיי, מאיפה זה הדבר הזה? מרן הרב עובדיה, כשראית אותו לומד תורה, או שראית את הגאון מווילנה שלומד תורה, את הגדולים הללו, אתה ראית שהם לא שבעים. הוא כל הזמן רוצה עוד ללמוד, ועוד ללמוד, ועוד ללמוד, בוא הנה אתה. מה אתה רוצה? די! אין די. כל הזמן, תן לו עוד למלא. וכל פעם שהוא צריך לצאת, וזה הכרח, אפילו שהוא יוצא לעשות משהו, זה מלווה בצער גדול. קשה לו להתנתק. רבותיי, באמת החיסרון הזה בא מכיוון אחר לגמרי. הצמאון הוא בכלל מוסבר לך בתוך הגוף שלך אחרת. אתה מרגיש שאתה צריך משהו, אתה רוצה משהו, אתה לא יודע מה אתה רוצה, אתה חושב שזה אוכל, אתה חושב שזה תעבוד. אבל האמת, מה פתאום? הנשמה צועקת, תצילו. אתם יודעים מה זה דומה? מה שהרופאים אומרים? יש הרבה פעמים אנשים משמינים, אתם יודעים למה? למה משמינים? אחת התופעות הנוראות שיש בדור שלנו זה השמנה. והשמנה זה דבר לא בריא בכלל. זה מביא כל הצרות. זה מביא סוכרת, זה מביא לחץ דם, זה מביא
אני יודע מה, כל מיני מחלות שלא נדע. מוצאים לו סוכר בדם, מלח, אבקת כביסה, אל תשאל מה יש לו בתוך הדם. ירחם השם. מה זה? זה הכל מהשמנה. השמנת יתר זה דבר לא בריא. אתם יודעים מה הרופאים אומרים? המוח משדר לגוף, צועק לו הצילו, אני רוצה, חסר לי משהו. האדם ישר מבין שהוא רעב. ורוב הפעמים זה מצמא, הוא לא רעב בכלל. שתי כוסות מים, השתבח שמו, מרגיש טוב, לא רעב. מה הוא עושה? פותח ויסלי? בליה. יאללה. במבה. במבה יש בזה את כל התורה כולה, אתם יודעים? אתם לא יודעים? הם בתוך הבמבה יש כל התורה כולה. שנאמר, ודיברת, במ. והודעת עליהם את הדרך אשר ילכו, בא. במ, בא. השתבח שמו לעד. כל התורה כולה בפנים. אומר לית כריסו שעשו פוסקים. בישלי, במבה, בומבה, אוכל. ברוך השם, ותגדלי ותרבי ותבואי בעדי עדיי. אתה רואה אותו הולך, מתנדנד. ופרצת ימה, בקדמה, צפונה, בנגבה, כל הכיוונים הוא זז. זה פירוש לא נכון למה שהמוח שידר לך. רבותיי, המוח, הנשמה משדרת צעקת אצילו. מה אדם מבין? ניסה להוואי. אב שלי, למה הוואי? קנה שם פה פינוק. לאן הלכת? זה לא מה שייתן לך את השלווה. אתה תלך לשמה? היה לי תלמיד. היה לי תקופה ביהוד שבאו אליי חבורה של כמה חברים שחזרו מהמזרח הרחוק. דבר אתכם לפני 25 שנה. היה אחד, קראו לו עופר, היה לו קוקו עד פה. כך, עד פה. קוקו בלונדיני עד פה. הוא חזר בתשובה, הוא השתבח שמו לעד אברך. אז הוא היה בא לשיעורים בהתחלה, היה מתווכח וזה. אז הוא מספר לי יום אחד, אבא שלו חזר בתשובה, ואבא שלו גילה, אחרי שהוא חזר בתשובה, אבא שלו היה צייר, יושב בתל אביב, הוא צייר, צייר אחד מהציירים הטובים. היה מוכר תמונות בהרבה כסף. אז אבא שלו היה גילה, אחרי שהוא חזר בתשובה, הוא גילה שהוא משפחה חסידית, אז הוא נהיה חסיד גור. ממש, עם כל הבגדים, אתה לא מאמין בכלל שהוא היה חילוני פעם. אז יום אחד הוא בא לספר לאבא שלו, הוא אומר לי, אני בא להגיד לאבא שלי, אבא, אני טס למזרח הרחוק. אבא שלו חזר בתשובה חסיד, והוא עם קוקו, בלי נעליים, בלי גרביים, זרוק, פריק כזה. אז אבא שלו אומר לו, בשביל מה אתה נוסע למזרח הרחוק? אבא, אתה יודע, נקות את הראש, רגע. אמר לו, תדע לך, בני, לאן שלא תלך, אתה תיקח את עצמך איתך. אתם יודעים מה זה אומר? אתה סוחב איתך את אותו מסע, זה משנה פה או שם. ונתן השם לך שם לב רגז ודאבון עיניים וחיליון נפש. הגמרא אומרת שבארץ ישראל אין לב רגז, חוץ לארץ לב רגז. עד כדי כך. אז הנה לנו רבותיי, איזה תרגום כזה שלנו, שאנחנו מתרגמים את זה למשהו אחר. אבל צריכים לדעת. הקניין האמיתי, רבותיי, ואני אומר את זה במילים הכי פשוטות בעולם, הקניין האמיתי, האמיתי, האמיתי ביותר שיש לאדם בעולם הזה, זה לא כסף וזהב. אני יודע שהרבה מנסים להתכחש לעצמם ולהגיד, נו, מה הוא מדבר? מה הכסף? בטח כסף, הכר זה כסף. כתוב בפסוק, מה אומרת? ואת היקום אשר ברגליהם, מי זה היקום אשר ברגליהם? זה ממונו של האדם שמעמידו על רגליו. זה נקרא יקום. נו, אז מה, אז כסף זה כסף. נכון, ידידי. אתה צודק? עולם הזה, כסף. עולם הבא, רבותיי, לא מתחיל ולא קרב זה אל זה. שם העשיר האמיתי מתבטא בנכסים הרוחניים שלו. כמה תורה למדת, כמה מצוויות קיימת, כמה חסד, כמה צדקה, כמה אהבת חינם, כמה נתינה, כמה כיבוד אב ואם, רק בזה אתה נבחן. ולכן אני אומר, רבותיי, גם כאן על אותו בסיס, בשביל זה התחלתי מכסף, כי כסף כולם מבינים. תדע לך, והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה. אתה רוצה להצליח? עקב תשמעון. אף אחד לא נהיה עשיר ביום אחד. עקב בצד גודל. תדע לך, תיקח כל מצווה שאתה רואה, גודלים מפרוטה לפרוטה. וקובץ על יד ירבה. כל פרוטה ששמת בצד, היא חיסכון גדול. רבותיי, עוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה, ואל תעשה לי חשבונות. זו מצווה גדולה, זו מצווה קטנה. את זאת אני אעשה, את זאת אני לא עושה. תגיד לי, אתה מבין במצוות?
שלמה המלך אומר במשלי, אורח חיים פן תפלס, אורח חיים פן תפלס, לא תדע, נעו מעגלותיה, לא תדע. מה זה אורח חיים פן תפלס? אומרים חז"ל במדרש תנחומה, אורח חיים פן תפלס, אתה מתחיל לפלס לך דרכים. ואתה אומר, המצווה הזאת אעשה, מצווה הזאת לא אעשה, זאת היא גדולה, זאת היא קטנה. נעו מעגלותיה, לא תדע. המצוות שלי, אומר שכו, הם מטולטלים. אתה יודע מה זה מטולטלים? לא ברורות. אין שכר, אין תווית, 50 שקל, 100 שקל, שילוח הקן, 800 שקל. הלו, זה לא שוק בצלאל פה. אין מחירון על המצוות ועל העבירות. שום פנים ואופן לא. שום פנים ואופן לא. קודם כל לא גילה מתן שכרן של מצוות, כמו שכתוב, אומר התנא באבות. תדע לך, והווה זהיר במצווה קלה כבחמורה, שאין לתת מתן שכרן של מצוות. אתה רוצה להיות עשיר בעולם הבא? אל תזניח שום מצווה. דע לך בן אדם, אתה רוצה להצליח? ההצלחה הגדולה תלויה בלא לזלזל בכלום. והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה, ושמרתם ועשיתם אותם. אומר דוד המלך, אתה יודע מה אני מפחד בעולם הבא? לא, לא מהעבירות החמורות, ולא מהמצוות החמורות. אתה יודע מה אני מפחד? הכי הרבה אני מפחד. מדבר אחד. למה יירא במהרה? אבון הקיבה יסובני. אני מפחד מהאבון שאדם דש בעקביו. רש"י על המקום, והיה עקב תשמעון, אומר רש"י, עקב עם מצוות שאדם דש בעקביו תשמעון, ושמר השם אלוקיך לך. ולמה? רבותיי, קודם כל תדעו לכם, מי שמזלזל במצווה קלה, מחר יזלזל במצווה חמורה. ככה זה מתחיל. מי ששומר על המצוות קלות, ודאי שישמור על החמורות. מי ששומר על השקל, ודאי שישמור על 100 שקל. מי שמזלזל ב-100 שקל, ודאי שיזרוק שקל. מי שמזלזל ב-1,000, ודאי שיזרוק גם 900 ו-800 ו-700. זאת אומרת, כשאתה מזלזל, אתה הולך וזורק, אז אתה מאבד ערך. רבותיי, מי שמאבד ערך של מצוות, ידע לעצמו, הוא ימצא לעצמו לעולם הבא שבור ורצוץ. הייתי ליד זה, יכול, ואני עוד פעם חייב לספר לכם מה שסיפרתי אז, על אותו אחד שקפץ מול הטלוויזיה על התוצאות של הלוטו, אבל אחרי זה התעלף. אתם יודעים למה? הוא מצא שיש לו את כל הניחושים, אבל הוא שם לב שבסוף הוא שכח לשלוח את הטופס. הבנתם מה אני אומר? זאת אומרת, הכל לידך נגיש היה. היית בעולם הזה, זה היה לידך נגיש. יכולת בלי בעיה לקיים את המצוות, אבל פשוט היית עייף ועצל. ואתה עייף ויגיע ולא ירא אלוקים. שמה את זה, איבדת את הכל. אתה תראה את החבר שלך לאן הגיע, ואתה תראה איפה אתה נמצא. הגר אשר מתחתיך עלה מעלה מעלה, ואתה ירדת מטה מטה. וזה משהו שיכולת להשיג. רבותיי, זה לא כמו בעולם הזה. זה לא כמו בעולם הזה. ואני חייב לחזור על הדברים של המסילת ישרים. רבנו משה חיים מוצאת, אומר הרמח"ל, דע לך, אנשים בעולם הזה, שאל אותם, כסף, מה אתה אומר על כסף? כסף. מה זה כסף? תגיד לי, אתה רציני? עיקר החיים, תראה איזה אסונות יש בעולם. בר מינן, בחורי ישיבה, התרסקו עם מטוס. התרסקו עם מטוס, הלכו לטיול, התרסקו עם המטוס שלהם, השם ירחם, שמו ויציל. פה ילדה טבעה אותה, ילדים טובעים בים, טובעים בבריכה. איזה צרות, בתים לבית, בתים נפלו שם, אנשים באמצע השינה שלהם נקברו. תגיד לי, אתה יודע מה הולך בעולם? חורבן! אנשים נהרגים על ימין ועל שמאל. אז אנשים בהלוויה, תראו אותם, נעלה, מה זה כסף? העיקר הבריאות, עזוב את הכסף, כסף, בריאות. נכון? אז כולם מעריכים בריאות. הם מזלזלים בכסף. לכאורה. אומר הרמח"ל, תגיד לי, אז יש אנשים שכשאתה תשמע אותם, אומרים לך, יש להם טענה. כבוד הרב, מה אתה אומר לי שאני צריך להיות צדיק, אני צריך להיות דתי, חרדי? מספיק להיות, אתה יודע, שומר מסורת, שומר נסורת, ככה, בקטנה. מה תגיד לי? שאני לא אשב בגן עדן בפנים עמוק? אני מוכן לשבת גם בכניסה לגן עדן. לא רוצה להיכנס בפנים איפה הצדיקים. עזוב. אומר הרב, יש לי שני שאלות לאדם הזה. תשמעו מה זה שאלות נוקבות יש לרמח"ל. שאלה ראשונה, תגיד לי, קודם כל, מי אמר לך שתשב בפתח של גן עדן, אולי תהיה באמצע הגיהנום? זו שאלה ראשונה. אתה מעריך שתהיה בכניסה לגן עדן. תגיד לי, אתה יודע מה זה עומק הדין בשמיים? זה אחד. צדיקים גדולים ישבו ובכו שיזכו להיכנס לגן עדן. שתיים, שאלה שנייה, תגיד לי, אומר הרב,
אתה אומר שאתה מוכן להיות בכניסה לגן עדן. ושם זה, אתה מודה ויודע שזה ההנאות הכי גדולות שיכולות להימצא מכל הידונים שיש בעולם הזה. כמו שאמרנו כרגע, כל ההנאות של העולם הזה לא ישבו, לשנייה אחת, לרגע אחד בהנאות של העולם הבא. אין. יפת שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא דרך מכל חיי העולם הזה. אי אפשר להשוות בכלל. רגע, אומר הרב, ומה אתה אומר? בסדר, לא נורא, אני לא חייב להיכנס פנימה. אני רוצה לשאול אותך שאלה, שואל הרב. העולם הזה, כרגע אתה אמרת לי, מה אמרת לי? עזוב כסף, שטויות כסף, מה כסף? כסף, עיקר הבריאות. נכון אתה אמרת? נכון. תגיד לי, לא רק עכשיו, אתה יודע מה? שנייה אחרי הלוויה, בר מינן, שמישהו נפטר שלא יבוא ולא יהיה, וראית איך מכסים אותו, והוא היה קבלן גדול. אתם יודעים, אני זוכר מעשה מפחיד, אדם אחד מולטי מיליארדר, אני לא אשכח את המעשה הזה, היה לפני, לא יודע, יותר מ-10 שנים, מולטי מיליארדר, הוא החליט לבנות בית, לא בשביל שלא יהיה חם, בשביל שלשכנים יהיה קר. אתם מכירים את זה? שמי שיראה את הבית תקפה על המקום. אז הוא החליט לבנות בית כמו של החשברוש. בית הכי יפה שיכול להיות. תארו לכם שהוא עצמכם שהוא ימתין למעקה שיגיע לו אני יודע מה, מאיזה מדינה, משוודיה, עם גילופים 3 חודשים. הכל ברמה הגבוהה ביותר. רבותיי, בית, אין דברים כאלה. אם אומרים, לא כמו סתם אומרים סלנג, אין דברים, זה אין דברים כאלה. הכל הכי בסט והכי יקר ברמות של להשתגע. רבותיי, האיש הזה, ביום של חנוכת הבית שלו, היה שלט על הדלת שהוא מת. אתם הבנתם מה אני מדבר? הוא לא הספיק. 3 שנים הוא בנה אותו, ובאותו יום הוא נכנס לבית האחרון שלו. אתם שומעים מה אני אומר? זה הרי הכי מטורף שיכול להיות. הוא השקיע כל כך הרבה בעולם הזה, ושורך תבוח לעיניך, ולא... פשוט לא נגע בו. אני המשכתי את התסריט הזה רק פעם באיזה שיעור, המשכתי להם את התסריט ואמרתי להם, ששם כתוב, דוד המלך אומר, ופקודתו ייקח אחר. זאת אומרת, האדם בונה, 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 אוסף כסף, ובסוף מישהו אחר לוקח את הכסף שלו. מה זה אחר? הגמרא אומרת אחר שאין זה בן זוגו של ראשון. מה זה אומר? תראו לצלכם אשתו, בר מינן, בטח בוכה וצורחת, בעלה הלך. אבל שבוע, שבועיים, 3 אנשים באים לך, גברת, נכון, הוא מת, צריך להמשיך את החיים. תתתתתתתו, מסדרים לה את החיים. זה מישהו שיהיה... שהתחתן איתה, בעלה ישיר לים של כסף, בחנייה יש מלא מכוניות עומדות. מזרתי, אני יודע, אבל כל מיני מכוניות, רק הביטוח שלהם, אתה צריך למכור כליה. יש 3 מחבים מסטים. אני הייתי בסביון. הייתי בסביון בבית של אחד עשיר ברמות על. אמא של אחד התלמידים שלי ביהוד, היא שמה בבית הזה, היא עושה שמה, מכינה להם אוכל ומנקה. ואז הוא קיבל, הוא ביקש מבעל הבית רשות שאנחנו עם הישיבה נבוא להשתמש בברכה שלהם. אתם לא מאמינים שזה בית? אתם לא מאמינים שזה בית? אני ראיתי בחנייה 15 מכוניות, כל אוטו, אני לא יודע מתי הוא נוסע בהם. זה ליום ראשון, זה ליום שני, זה לראש חודש, זה לראש השנה, זה לל"ג בעומר, זה ליום עצמאות. רבותיי, מכוניות אבל, אני אומר לכם, אם אני עושה חשבון רק הביטוחים שם, זה לפחות 1,000,000 שקל בשנה, רק הביטוחים. בתורה! אתה בא לשם, אתה רואה מגרש טניס חוקי. מגרש כדורגל חוקי, כדורסל חוקי, בריכה אולימפית חוקית, חצי אולימפית. אתה לא מאמין שאתה נמצא, בוא נה, זה פארק, אתם יודעים איזה גודל, פינת ברביקיו, אני אומר לכם, הגודל שלה 4 פעמים את הבית מדרש הזה. מנגלים, מנגלים. תגיד לי, מה אתה עושה פה? הבאת לפה שדים, רוחות, מי אוכל פה? ריבונו של עולם. בית משוגעים. עכשיו אני שואל אותו, כולם צוחקים בבריכה ואני שואל אותו, תגיד לי, מי נמצא בבית? איפה הם? מה לי, איפה הם? בחול. ומי בבית? הוא אומר לי, מנקים. אמרתי לו, ומתי הם באים? הוא אומר לי, הם פה אולי 4 פעמים בשנה. תגידו לי, המנקים בטח אומרים, אילו נתן לנו את ממונם, דיינו. מי נמצא בבית? אריתראים, כושים, מבסוטים, בבריכה, מדליקים מנגל, נוסעים באוטו של בעל הבית. אין, הוא לא בבית בכלל. הוא לא בבית. זה אנשים, וואו, וואו, מה וואו, הוא גר בבית מלון, הבית הזה זה סתם, זה.
גנן שם עולה להם בחודש 1,500 דולר, 2,000 דולר, גנן, לנקות את הגינה. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? מה שאתה לא יכול לשים משכנתה לקנות בית, הוא מסדר לך את הגינה, אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? טוב, זה בכלל הזיה. אבל מה אתה, וואו, מה וואו, אין לו חיים בכלל, הוא לא נמצא בבית הזה. אז אנחנו מסתכלים על העולם הזה, אפילו אדם חוזר עכשיו מהלוויה, והלב שלו עדיין רוטט. ועכשיו הוא רואה, וואו, איזה בית ואיזה... תגיד לי, כשאתה מסתכל עכשיו על הבית, קיבלת קצת פרופורציה בהלוויה, נכון? אבל עדיין, וואו, איזה בית. וואו, איזה אוטו. וואו, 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 הכל וואו. אומר הרב, תגיד לי, בעולם הזה, שאתה יודע שזה שקר. לפני שנייה ראית שזה שקר, שהמיליונר הזה הגדול שהכין בית, אני יודע מה, והאשתו אמרו לה, תחי את החיים, ובסוף אשתו הלכה התחתנה עם מישהו, בסוף זה שהתחתנה איתו, זה היה הסוני הכי גדול של בעלה. ומה הוא רואה מלמעלה? מה שמו? לקח לו את אשתו. והבית שהוא הכין, הוא לקח. הוא נוהג במכוניות שלו. אבל מה הוא יעשה? ירד למטה? אי אפשר. לא יודעים לו רשות. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה הכי פשוטה, תגידו לי. זה סתם אמרתי מאמר מוסגר. שאלה הכי פשוטה. אדם שנמצא כאן בעולם הזה, אומר הרמח"ל, ואחרי שאתה יודע שזה אמת, שהעולם הזה שקר, שכל מי שהיה עשיר אפילו, יחד עשיר ואביון, כולם נקברים. אין הבטל. מקרה אחד יקרה את כולם. מעפר באת, מעפר אתה שוב. אין פה הנחות. דוד אומר, צ'ק בתהילים, היא גבר! היא גבר. דוד אומר, ממשיך, יחיה ולא יראה מוות? יש גבר כזה? לא יודע. יש גבר כזה? לא היה ולא יהיה. אדם נולד, אדם מת. הילודים למות והמתים נחיות. תרצה, לא תרצה, אח שלי זה חוק פיזיקלי קבוע. השם הצביע בבריאה. חיים, לאט לאט הגוף מתחיל להזדקן, מתחיל לאבד מהכוח שלו, מתחיל להיחלש. היד שהייתה נראית לך יציבה, פתאום אתה רואה אותה, אתה מחזיק כוס סודה, ואתה רואה שאפילו מים קופצים לך, בלי, לא צריך סודה. המים גם קופצים. אז מה? איפה כל הכוח שלך? מה לאכול? אין טעם. אין לו שיניים, עושה אפצ'י, אף לא שט. תגיד לי אתה, מה נשאר ממך? כלום! ואתה הולך ויורד אלי קבר. ואני שואל, מה נשאר? שום דבר. ואתה בכל זאת, עם כל זה, אומר הרב, עם כל זה, שאתה יודע שהעולם הזה שקר, וכולם מתים, וכל הכסף הזה זה חרדה, ובכל זאת אתה קשה לך לראות את חבר שלך מעליך. בואי נראה איזה בית יש לו. איי, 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 איי. חמל לך על הסמן. איזה מקרר. ראית את הגודל של המקרר, עזוב את הגודל שלו, ותראה, אם כל זה שהוא גדול, הוא מפוצץ בשרים והכל, ותראה, ותראה אותו, ותראה. אומר הרב, אפילו שאתה יודע שהעולם הזה שקר, קשה לך לראות חבר שלך מעליך. עכשיו אני אשאל אותך שאלה, אומר הרב. עולם הבא שזה אמת ונצח, ואתה מספר לי שאתה מוכן לשבת בכניסה, ואתה מוכן לראות את חבר שלך מעליך? תגיד לי, אתה נורמלי? ועוד יותר מזה. עולם הזה, לכאורה כל אחד צריך לקבל את זה איך שזה. אדוני, מה אני אעשה? לא נולדתי עשיר. לא נולדתי לאבא עשיר, אין לי מזל, זה מה יש, חיה עם מה שיש. זה לא שיכולתי להיות עשיר ולא נהייתי. פשוט, אני לא כזה. רבותיי, בנכסים רוחניים זה לא ככה. יכולת להיות כמו ויותר ממנו, ופשוט לא עשית. כי היית עצלן, כי היית בעל תאווה, כי זלזלת בעולם הבא, כי הערכת העולם הזה, ועולם הבא בשבילך נראה משהו כ... סיפורות של דתיים. מישהו חזר משם, אתם מכירים את אלה? מישהו חזר משם. והתשובה היא, כן, מלא חזרו. מלא חזרו. כמה מתים קליניים, בתוך הגמרא, הגמרא מספרת אנשים שנפטרו וסיפרו מה היה. כמה מתים קליניים יש בעולם, כמה מציאות של עולם הבא של השארת הנפש, יש מכל מיני זוויות. אני לא צריך את זה, זה אמונה פשוטה. זה ברור כשמש שאדם נולד, רבותיי, הוא לא נולד כדי לחיות בעולם הזה וזהו. לא זה. השארת הנפש זה מחויב המציאות, זה מה שהקדוש ברוך הוא לימד אותנו בתורה שלו. זה אחד מהעיקרים של האמונה שלו, שלא מאמין לזה, הוא כופר. אוי וואי, וואי, איך זה יצא לי מתאים, זה לא להאמין. על מה אני מדבר ואיך זה יצא לי בדיוק, אני לא מאמין. אוי רבותיי, עם ישראל נמצא היום במצב שוואו, הוא איבד את אחד הגדולים והטובים שלו. כתב בטלוויזיה רוני דניאל, זה היה השם שלו? וכולם סופדים לו. עכשיו, אני יודע שמספידים מדברים שטויות, אבל היום הבן שלי רב שמואל השמיע לי. רוב, אני אומר לכם, צחקתי, אבל זה, אם זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק.
השמיעו את בני גנץ מספיד אותו. מישהו שמע את ההספד? רוני! תשמע! עכשיו אתה תלך, תפגוש את אריק. הוא מאמין בשרת הנפש. תפגוש את אריק. הוא לא אמר איפה. הוא לא גילה איפה. תפגוש אותו, לך תדע. תפגוש את אריק, תשתו ביחד כוסית טובה של ויסקי, שמפניה, אני יודע, מה תשתו. תראו איזה משחק טוב של הפועל. רגע, אנשים האלה מפגרים. ומגיע לך, אתה צריך לנוח. תנוח. אני הייתי ממליץ להיות כמה לנוח איתם. הייתי שולח עוד כמה לנוח שם. שם ינוח, הגיע כוח, מסכנים עובדים קשה, שילכו לנוח. היו ניתן לנו לנוח גם כן קצת. שילכו לנוח, הלכנו לנוח גם כן. הייתי שולח אותם איתם. אותה, אתם שומעים את השטויות? אתם חייבים לשמוע את זה, אבל חבל שאי אפשר עכשיו היה לשים את זה פה. ואתם זה כולם לשמוע את השטויות הללו. רבותיי, אנשים, הוא מאמין מצד אחד בשרת הנפש, ומצד שני מסים בעולם הבא, רואים הפועל. שותים וודקה. תדליק לך סיגריה, ככה הוא התחיל, תדליק לך סיגריה, שתי וודקה עם אריק, ותראה איזה משחק של הפועל. הבנת מה זה גן עדן אצל המעבולים האלה? אתם מבינים באיזה עולם מטורף אנחנו חיים? זה עצוב! לאן יהודי יורד? כי אתם זוכרים, מי שזוכר את ההספד של עזר ויצמן, גם הוא כבר הלך לשתות איתו וודקה גם. הוא הספיד את, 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 את רבין. אכלנו דברים טובים, יצחק היקר, שתינו יחד דברים טובים. איזה הספד, ממש כולם חזרו בתשובה. לא היה אחד שעין אחת נשארה יבשה, כולם בחרו. נו, אז אכלו דברים טובים, שדור חזק ובוא, כאילו מה? איזה עולם רקרק ונבוב, איזה כלום ניקיות, איזה אפס, איזה אפסיות. רבותיי, אנחנו יכולים, אני לא בא חלילה לזלזל באף אדם, אני בא לבכות על איך האחים שלנו נראים, בני גנץ זה אח שלי. רוני דניאל זה אח שלי, זה אח שלנו. רבותיי, זה יהודים שאיבדו את הדרך, והם כל כך בטוחים בשטויות שלהם, וזה כל כך כואב לראות. סיפרתי לכם פעם, שהיה, מי זה היה, מי זה היה? זה היה סבא מנוברדוק, אני לא זוכר מי זה היה. הוא, כמדומני זה היה סבא מנוברדוק. היה איזה יהודי אחד, בזמנו היה כתב, עיתון. הוא היה שונא דת, הוא היה מהתקופה של המשכילים, שונא דת, כל העיתונות שלו, התורים שלו היו מלאים ערס וסתנה על השם ועל משיחו. אין מילה שהוא לא כתב רעה על הדת, על הדת ועל החרדים ועל הרבנים. יום אחד, גם זה הגיע איתו, בא המלאך, אמר לו, תצטרף אליי לסיבוב. יש לי מה לעשות. אמר לו, גם יש מה לעשות, אני בדרך כלל עוד לקוח מרוצה, מה אתה משוגע? עלה, תעלה. לקח אותו. מה זה היה? יום שישי, ערב שבת. לפני כניסת שבת באו והודיעו לרב, התלמידים בשמחה, הרב, שמעת מה קרה? מה קרה? מה כל כך משמח? זה וזה מה שמו מת. מת? הם היו בטוחים שהרב יקפוץ משמחה. הרב ישב והתחיל לבכות. בוכה, בוכה, בוכה. התלמידים יצאו, לא נעים להם. בחיים שלו, כמה שהוא היה סובל, לא ראו אותו בחיים בשבת בעצב. תמיד היה בשמחה מרובה, באותה שבת כל הזמן נראתה עננה של עצבות על פניו. מצא שבת אחד התלמידים, זה כבר הגיע לו עד פה. אומר לו, מחילה כבוד הרב. אני, אולי כולם שותקים, אבל אני, תורה ולימוד אני צריך, ודעתי קצרה, ואני רוצה להבין. כבוד הרב, מה זה הקטע הזה? מה זה, כולנו רוקדים, שמחים, בעבוד רשעים רינה, הרב עצוב, כאילו דוד שלומד. מה חייס בו? אמר לו, הרב, יש לך הסתכלות מאוד מאוד לא נכונה. אני אגיד לך למה אני עצוב. אמר לה, אתה יודע מה? תרצה או לא תרצה, זה יהודי. אתה יודע על מה אני עצוב, על מה אני בוכה? אני חושב לעצמי, האדם הזה כל חייו היה בטוח בצדקת דרכו, וכל כך רמס ודרך, ועל כל קדוש ויקר. ואני חשבתי על הרגע שהוא הולך להיפגש עם הקדוש ברוך הוא. כי לא יראני האדם וחי, אומר המדרש, וחי לא יראני, אבל שמת יראני. אתה יודע מה קורה עכשיו שהבן אדם הזה הולך להיפגש עם האמת מול הפרצוף לקבל את הפצצה הזאת? על זה אני בוכה. אני חושב לעצמי על הרגע הזה
של הבומבה הגדולה הזאת של וואו, הדתיים צדקו, אכלנו אותה. רבותיי, והיה עקב תשמעון. תזכרו טוב רבותיי, היום אם העקב אתה דורך על החול, מחר החול דורך עליך. היום אתה דורך עם העקב. תנצל כל עוד אתה על העקב, עם העקב על החול, תנצל את זה. תרים מהחול יהלומים, מצוות. הלו, כל מצווה לא תסולה בפז, נצח. כך היום מת. אני שואל לכם עכשיו שאלה. אם עכשיו שנפטר מישהו, הוא עכשיו רואה את השכר של עולם הבא, את האנשים של גיהנום, אם הוא יורד לפה עכשיו, עם הידיעה הזאת, יש סיכוי שהוא יוחטא? בחיים לא. יש סיכוי שהוא שנייה אחת יעזוב את המצוות? גם בחיים לא. אם היה יכול לרדת רגע אחד אלינו, והייתם מראים לו עכשיו, חדרים מלאים יהלומים, אומרים לו כך, הוא הרי היה צוחק עלינו. בוזו כסף, בוזו זהב, הוא היה מבזה את זה. למה? כי הוא ראה את האמת. הוא הבין מה השטויות הללו, זה קשקוש. ההכרח לא ישובח ולא יגונה, כן, מה שאני צריך למחייתי. להפוך את זה להיות מסעת חיי? כל מוח שלי נמצא בכסף, כל המוח שלי נמצא באיך לשמה? אוקיי, בוא נאמר שגם אם עשית כך, ובסדר, אתה הולך בקו הזה. לשכוח את העיקר? לשכוח את המטרה? לשכוח למה נולדת? לשכוח למה באת לפה? מה באת לאסוף כסף? אז למה אתה לא לוקח איתך כלום? אם באת בשביל זה, אולי נשים למתים מלא כסף בכיס. מה הוא יעשה עם זה? אבל אתה אחרי המוות אין מה לעשות עם כסף. אין מה לעשות עם העולם הזה, כל העולם הזה גמרנו, אפס, מאופס. ורבותיי, בואו נכניס את זה לראש שלנו. בסוף, כל אחד שיושב פה על בית, בעזרת השם עד 120 ויותר, חייב להשיב את נשמתו ליוצרה. מה? נכנסים למטה, מכסים, טעות. ביי! עכשיו עולים הביתה לאבא בשמיים, מה אני הולך להביא לו? מה אני אביא לו את החשבון בנק? מה תביא לו? אם תצדק, מה תיתן לו? כל אחד מאיתנו צריך לדעת, העבודה שלנו, וזה היה עקב, תשמעו, כל הרבה, העקב שלך על האדמה, אתה דורך עליה, תנצל את זה, אח שלי. אם אתה תזכור את זה, תשמעו, אתה תשמע טוב מאוד. אתה תדע את המטרה, רבותיי, והיו עיניי וליבי שם כל הימים. נסתכל על המטרה, מתקרבים לחודש אלול, רבותיי, זה בפתח. כל דודי, הנה זה בא. אני דודי ודודי לי, הנה זה בא, זה ממש פה. רגע בינינו. מה יש לנו? שיום ראשון הבא, לא הקרוב אחריו, זהו, ראש חודש אלול. סליחות, כבר, עוד רגע ראש השנה, עוד רגע כיפור, עוד רגע סוכות, עוד פעם חורף, ויאללה, עוד שנה, מהחיים שלך, כל רגע, עוד אחד הלך, מה עכשיו? מה? אני לא מאמין, איך זה יכול להיות? אתמול הייתי בגן, האתמול הזה, חלפו הרבה מים בים, כל אחד מאיתנו אחים יקרים. כל אחד מאיתנו, יזכור, איך אומר הסבא מנוברדוק, הוא שואל שאלה, ובזה אני אסיים, שאדם מקבל סתירת לחי הכי גדולה בעולם, אתם יודעים מה זה? להתייצב מול האמת ולראות חייתי בשקר. חייתי בשקר. מי קיבל סתירת לחי הכי גדולה? יוסף והאחים שלו. איפה יוסף קיבל את הסתירת לחי הכי גדולה? חז"ל אומרים, יוסף קיבל עונש, מידה כנגד מידה על כל מה שהוא עשה. הוא קרא, הוא אמר שהאחים שלו קוראים לבני השפחות העבדים, לעבד נמכר יוסף. אתה אמרת שהם אומרים ככה לשון הרע? לעבד נמכר יוסף. הוא אמר שבני השפחות, מה עושים? הם מתעסקים חס ושלום בעריות, ותסייש את אתונה ותנאה אל יוסף. בבקשה, תתמודד עם אשתו של פוטיפר, עם זילחם, זרובה. קח אותה. הוא, שימו לב למשפט הבא, הוא מה עשה? אמר שהאחים שלו אוכלים עבר מן החי, וישחטו שעיר עזים. אומר הסבא מנובדוק, את הראשון הבנתי. מה שהסברנו עכשיו, כן? לעבר נמכר יוסף, אמרת עבדים, לעבר נמכר יוסף, מגיע לך. הוא אמר שהם אומרים עריות, יאללה, בוא נראה אותך, תתמודד. מה קשור עכשיו לבוא להגיד, הם אוכלים עבר מן החי, אז וישחטו שעיר עזים. מה זה קשור? תקשיבו טוב. אומר הסבא מנובדוק, תדע לך, זה לא רק שזה עונש, זה עונש יותר קשה מהשניים האחרים. אתם יודעים מה זה? העונש הכי קשה זה להתייצב מול האמת ולראות שחיית בטעות. איפה זה? הוא אמר שהאחים שלו אוכלים עבר מן החי, ומה הם עשו? ליד העיניים שלו הם שחטו. חייתי בטעות. זה ממש לא נכון. אומר הסבא, זה הפצצה הכי גדולה. לא רק שזה עונש, זה עונש הכי גדול. באותו דבר האחים, 22 שנה הם בטוחים במאת האחוזים. בטוחים במאת האחוזים שהם צודקים בקשר ליוסף. היה מגיע לו מה שעשו לו, הכל זה היה בצדק, שיתפו שכינה עמהם. מה יותר גדול מזה?
ובסוף, אני יוסף אחיכם, עוד אבי חי, בבם! כל מה שיוסף אמר אמת, ואנחנו עמדנו ושיקרנו את עצמנו. חשבנו שאנחנו הצודקים, והוא הרשע, והוא הרמאי, והוא המתגאה, והוא המלוך תמלוך, והוא צדק. החלומות שלו התקלמו במלואם, השתחווינו לו. הוא לא שיקר. הוא לא היה חפץ למלוך. הנה תראו, יכל עכשיו להתנקם בנו ולא עשה לנו כלום. תראו באיזה אהבה הוא התייחס אלינו. זה הדבר הכי כואב. רבותיי, אדם שיבוא לעולם הבא ויראה שהוא נלחם עם מישהו שאהב אותו. אתה נלחמת בבורא שכל כך אהב אותך וכל כך העניק לך, ואתה נלחמת בו, ואתה הלכת נגד המצוות שלו, ואתה שרפת לו את השבת, ואתה שרפת לו את התפילין, ואתה שרפת את קדושת הבית שלך, ואתה פשוט לא היה אכפת לך ממנו. רבותיי, והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה ושמעותם ועשיתם אותם. התשובה היא אחד על אחד. הקדוש ברוך הוא לא חייב לאף אחד. והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה, תשמעון זה, ושמרתם ועשיתם, ושמרתם זה מצוות לא תעשה, ועשיתם זה מצוות תעשה. ושמר השם אלוקיך אליך את אבירך. הקדוש ברוך הוא לא חייב לאף אחד. אתה שומר, אני שומר. נרי בידך ונרך בידי, אומר הקדוש ברוך הוא לאדם. שמור על נרי ושמור על נרך. נרי בידך, נר השם נשמע זה כי נר המצווה ותור האור, נרך בידי, נר השם נשמת אדם. שמור על נרי, שמור על התורה שלי, גם אני אשמור על הנר שלך. אני אשמור אותך חי. בואו נפנים את זה. אבותיי, בואו לא נזלזל בשום מצווה. לא דרבנן ולא דאורייתא. לא אוכלים בלי נטילת ידיים. לא אוכלים בלי לברך. לא אוכלים בלי לברך ברכת המזון. לא ברכה ראשונה ולא אחרונה. לא מזלזלים במצוות. לא עובר עליך יום בלי תפילין. יום אחד. יום אחד? תגיד לי, אתה השתגעת? אתה מבין מה זה יום אחד בלי תפילין? יש לך מושג מה זה לאבד יום אחד? רבותיי, כל יום, ואברהם זקן, כל יום זה יום בפני עצמו. כל יום זה תיקון בפני עצמו. אין שום קשר בין יום ליום. יום ליום יביע עומר ולילה ללילה. כל יום זה בפני עצמו. יבוא האדם לשמיים יום אחד, רק לו הוא משתגע. הוא יקרא את הבגדים, אין לו מה לקרוא גם. חבל. חבל, חבל, חבל. רבותיי, כדאי לכל אחד מאיתנו להתגבר. להתגבר על התאוות שלנו, להתגבר על הכעסים שלנו, מציקים לנו, מזיקים לנו, והמסכין בעת העי אדום, לדעת לשלוט על היצר הרע שלנו, על היצר הרע של שמיעת לשון הרע, של דיבור לשון הרע, על היצר הרע של נקמה. מתי הדברים האלה כל כך מצויים, מתקרבים לסליחות. בואו נעשה הכנה לסליחות. יצר הרע של נקמה, יצר הרע של לא יודע מה. הלו, אם בעל נפש עדת ושמת סכיל בלועיך, שמור על עצמך. תשמור על עצמך, אח שלי, תע לך. יום ראש השנה מתקרב. מלא אנשים שנה שברה היו פה שאינם. מלא אנשים שנה שברה היו פה עשירים, ועכשיו הם כבר לא עשירים. הם פה שתי יד ורגל. מלא אנשים שנה שברה רבותיי היו בריאים, והשנה בר מינן, הם כבר לא. הם מוכנים לתת הכל רק להיות בריאים כמוך. לחזור לשנה שברה. תעשה צעד לכבוד השם. אתה לא יודע מה הצעד הזה יכול לעשות שם למעלה. להפוך עולמות. ולשנות לך את כל התמונת מצב שלך. ובזה אני מסיים, אומר לכם, אני עוד פעם אומר, אילן פקר, זה אחד שהיה בהורוסקופ, בעיתונים החילוניים, והוא, יש לו בקיאות ככה, בקטע של מזלות, והוא חזר בתשובה, והוא אומר, אני רואה בהורוסקופ, כאילו במום, בכוכבים, במזלות, רואה, אומר, אם אדם היה מסוגל, הייתי מסוגל להראות לאנשים, מה קורה לאדם, איך המזל שלו היה נראה לפני שהוא חזר בתשובה? ואיך המזל שלו משתנה בלי יקר אחרי שחזר בתשובה? אומר, אין אחד שלא היה חוזר בתשובה רק מלראות את זה. תבינו את זה. רבותיי, אדם שחוזר בתשובה, ויוצא אותו החוצה, מעל הכוכבים, צא מצטגנינות שלך. ישראל, מעל המזל. אמרה אומרת מסכת שבת, אין מזל לישראל, קצת שני, יש מזל לישראל. יש או אין, לא קשה. לפני שחוזר בתשובה, אם לא שומר את עצמו, מפקיר אותו למזלות. מתחזק, על המזל. נגד הטבע, נגד השכל. נס! נס, מעל הטבע, אין היגיון. הרופאים אומרים, הם אמרו שהוא ימות. בסוף הוא חי, הרופא מת. מה המות? חי! חי, נושם, הוא בועט. מה? אין היגיון. הרופא לא יודע להחליט. הוא מחליט להשתבח שם יותר אלעד. יש לאדם החלטה ברורה, רבותיי. החלטה אמיתית להתקרב לשם, תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא קורע כל המסכים, כל המקטרגים, חותר חדירה מתחת כיסא כבודו ומביא אותו עד אליו. לכן כל אחד מאיתנו יעשה את זה בעוד מועד, ולא יחכה לזמן אחר. עכשיו, תשובה עושים עכשיו, לא אחר כך.
כל אחד יקבל עצמו להתחזק, בעזרת השם נגיע לחודש אלול כבר מוכנים, עם הרבה אהבת השם, עם הרבה אהבת ישראל, עם הרבה ויתור, עם הרבה נתינה, הרבה צדקה וחסד. בזכות זה ברור העולם יחוס ויחמול עלינו, ויאמר די לצרותינו, ושלחנו משיח צדקנו, ויפיל את הממשלה הזאת, לא יישאר מהם כלום. אנחנו כולם, זה ליברמן שיפתח חברה של ארטיק, ההוא שיפתח חברה של תנורים, לפיד, לפידים, כל אחד שיפתח שם, בנט שיפתח חברה של מנעולים, כל אחד ילך הביתה שיפסיקו לבלבל לנו את המוח, שאנחנו נוכל לשבת לעסוק בתורה, בעזרת השם, בשמחה ובששון, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. מי זוכר פתיחת היכל היום? רבותיי, אנחנו נמצאים, כמו שאמרתי, לפני חודש אלול. ומה יותר מתאים לפני חודש אלול מספר לראות, ללמוד בספר ושב ורפא לו. ספר שמדבר על התשובה, שלב, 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 שלב אחרי שלב, איך בונים תשובה נכונה, איך בונים את עצמנו בצורה טובה. רבותיי, יש כאן את הספרים של ושב ורפא לו, וכל אחד כדאי שיקח את הספר הזה, יזכה את עצמו ואת האחרים, ויכול לקרוא בו יום יום, לפני השינה 5 דקות, האמינו לי. רבותיי, מי שיקח את הספר 5 דקות ביום לפני השינה, קודם כל הוא יראה שלאט לאט זה לא יהיה 5 דקות, ודבר שני, הוא יגיע לראש השנה אחר. אני יכול לחתום על זה. אחר. רבותיי, נכון, זה טוב מאוד, זה מצוין, וצריך להיות, וצריך להתאמץ, לבוא לשיעורים. אבל שאתה עושה מעצמך את הדבר הזה, זה שברת את כל המחיצות בינך לבין הבורא. אתם יודעים כמה כבד הדף הזה, יש לכם מושג? זה 100 טון. יצר רע לא ייתן לך לעשות ככה. עכשיו ללמוד, חבר פתאום קשר אליו, אתה רואה סיגריה? שנייה, אני למטה. הוא לא עייף, הוא לא צמא. רבותיי, זה 100 טון. זה יצר הרע. זה ככה, אח שלי, פתח את הפרק הראשון, ותתחיל ללמוד. 5 דקות. האמן לי, אתה לא תאמין לשינוי שלך. אתה תראה, אתה תגיד לעצמך, אני לא מבין איך כל אחד לא עושה את זה. אחים שלי, תיקחו את המתנה הזאת הביתה. זה כלום כסף. בוזו כסף, בוזו זהב, זה יכול להביא אותך לעולם הבא. שכל אחד יעשה מאמץ, ייקח לעצמו, ייקח לחברים, יזכה בבתי כנסת. וכמה אנשים פוגשים אותי, הרב, אני ישבתי בבית כנסת, קראתי את הספר שלך. הרב, אני ישבתי, איזה זכויות יש לאותו אדם? כמה אנשים התחזקו מהספר הזה? אז כל אחד יעשה מאמץ, רבותיי, שב ורפא לו, מחכה לכם בחוץ, שכל אחד יזכה.